אדוני אלוהינו, אדוני אחד. מבוא דותן, מוקפת, איומים. אבותינו היו כאן בעבר. אנחנו כאן בהווה. הושיטו לנו יד. בואו יחד איתנו. וביחד נמשיך להיות העתיד של עם ישראל. אנחנו פה בכיתת כוננות של מבוא דותן. מבחינתנו, אחרי השבת השחורה, זה לא שאלה של אם, זה שאלה של מתי. אנחנו חזקים, אנחנו זמינים, אנחנו מוכנים. ופה אתם נכנסים לתמונה, אנחנו צריכים את העזרה שלכם. במרכיבי ביטחון, אמצעי הגנה, ברכישה של ציוד רפואי, מציל חיים. אנחנו צריכים את העזרה שלכם במרכיבי ביטחון, על הגדר שלנו, מצלמות ועוד כל מיני אמצעים שכאן לא המקום לפרט. נשמח לעזרתכם.